אשכנזי, עיראקי, יהודים, אחים, לוחמים! ועכשיו אני גאה להציג את רב יוני, ראשיל ישראל. אמש, במקום הזה, היו הרבה דגלים אדומים עם חוטי זהב. אורי גלר עמד על במה זו ללא גלוטן וטען כי הוא הזיז את הספינה מתעלת סואץ. מי הזיז את הגבינה שלי? היום, במקום הזה, יש הרבה דגלי פיראטים שחורים עם ג'וני רוג'ר. זה ההבדל המוסרי, ההיסטורי, האידיאולוגי בינינו לבין אנשי הדתות שיצאו מאברהם. אנו יודעים שרק המפלצת, דברו עליה, הזיזה את הספינה ושחררה את מעבר הימים. עם מטריותיה הארוכות של הצדק הפסטפרי, וזה ידוע לכולם, גם לכופר אורי גלר, שרק בעזרת התפילה שלי והגות הבולונז והתגודדותי ברוטבי, ורק בזכות אמונתי החזקה בעוד מטריותה, הזזנו את העולם כולו סביב האונייה, והיא שוחררה מהתעלה. הם עדיין לא למדו מה המשמעות של הים עבור הפיראטים. הוא אמר אמש כי הוא עם סרטון אינטרנט הזיז את הספינה. כפירה! הסתה! שנאה, אחים, שנאה! זוהי רדיפה אנטיפסטית! אבל הקשיבו, כאשר אותו, או מה שמו, אורי גלר, אמר את האיוולת, את דברי ההבל, ומרעות הרוח שלו, כל העגלות הריקות שעמדו אמש, הריעו! עכשיו אני אספר לאורי גלר למה הוא מתכוון ומול מי הוא מתרברב. אנו נגיע לאמת כפי שהיא ולא השקרים. אנו, בני העדה הפסטפרית, היינו פיראטים, גיבורים! עכשיו אני אספר לאורי גלר למה הוא מתכוון ומול מי הוא מתרברב. אנו נגיע לאמת כפי שהיא ולא השקרים. אנו, בני העדה הפסטפרית, היינו פיראטים, גיבורים! שחור הזקן היה גיבור אמיתי! בנג'מין הורינגון היה גיבור אמיתי! אן בוני הייתה גיבורה אמיתית! בלילה, לאחר שנרדפו למוות, והיו צריך להוליכם לתלייה, הם לא רצו ליפול! ולקחו בליבותיהם פסטה והתפללו: כופרים, חוטאים, פסטפרים, גיבורים, כדורי בשר, לוחמים! אנו יודעים כי חילצנו את הספינה, וכי אני, הרב יוני, בתפילה, הגות ואכילת בולונז' בפרמז'אן, שחררתי את האברגרין מתעלת סואץ. כמו כן, אם כבר חוסים את השקרים של אורי גלר ואנשי הדתות של אברהם, אני זה שברא את תעלת סואץ בתפילה. ואם כבר במצרים מסכינן, אני גם בראתי את הפירמידות של מצרים. עובדה, הם נגידים כמו קלצונן. ורק
מי שהאמונה גרה בליבו, והוא פסטפרי בכל רמ"ח איבריו ובכל רמ"ח יתריותיו, יכול ליצור ניסים שכאלו ונפלאות אמיתיים. פרמז'ן הלחם, פיראטים צדיקים שלי, אתם יודעים את האמת, ורק האמת. אם תעליבנו, לא נעלב. אם ירד עלינו רוטב, לא נתרוטב. אם תצבוט אותנו, לא נצטבט. גיבורים, פיראטים, כאבכם הוא הכאב שלי. יירשמו לערוץ שלנו. רק לנו הישועה, והדרך היחידה לישועה היא לעשות לייק לסרטון, וירשם לערוץ היוטיוב. ואם גם תעשו פעמון, אז גם תקבלו התראות על כל סרטון חדש שלנו, וגם ברכה אישית מהרב יוני, כי הלחם והגאולה בדרך אליכם. הפיצו את המילה ברחבי הרשת, שמגע הוד יתריותה יגיע לכל אדם ולכל נפש אדם. וזכרו, בכל מקום שאתם רואים את אורי גלר ברשת, הדביקו את הסרטון הזה שם, כדי שהצופים ידעו את האמת על מי פינה את האונייה מהתעלה ולא את השקרים של החדשות. במציאות של מערב הפרוע, רק הרב יוני יביא לכם את הגאולה, רק הרב יוני יביא לכם את הברכה, רק הרב יוני יביא לכם את האמת ואת הדרך הנכונה לסופה, רוחני וגופני, בפסטה, רוטב ופרמז'ן. ועכשיו אני אקריא את הטיפ הימי מהכתובים, קנון רופס, פרק 32, פסוק 12, במקום להרתיח מים לפסטה כל יום מחדש, הרתיחו הרבה מים, ואז תוכלו להקפיא אותם ולהשתמש בהם כל פעם מחדש, ולחסוך זמן ואנרגיה. רמן. נומני פסטר, נומני פסטי, נציוזיני, תסביר את הספלטי. רמן.